take a walk. The sun is shining down. My feet as they touch the ground. מדינת ישראל. קדימה יותר מהר, נחמה כבר מוכנה. תוך 50 שניות הקיר הזה מצוחצח בחלל. תחת של תינוק, קדימה! וזה אתם קוראים מצוחצח, התחת שלי יותר מצוחצח מזה. התחת שלו יותר מצוחצח מזה! נראה לכם זה קייטנה פה? שוב נאמו מכתבי אהבה. שוב? עוד 3 חיילים באו להתלונן. המפקדת?
ששוב נעלמו מכתבי אהבה. אני רותחת. בצדק! בצדק? אני אראה לכם בצדק. שרייר, קפה חזק. כן, מפקדת. קשה לכם למצוא את גנב המכתבים? לא. אני צריכה לקרוא ל-FBI כדי שיעזרו לכם לפתור את התעלומה שלכם? לא צריך, מה פתאום? יאל, שגונבים לו בלילה נשיקות של חברה שלו מתחת לקר, נעשה עצבני. עצבני 100%! אז תמצאו אותו! כן, מפקדת! נועם? מה, את המפקדת פה? וואי, הייתי בגן. לא, ממש התגעגעתי אלייך, כל הזמן לא ראיתי אותך. אני, במקום הזה, במדים האלה, לא נועם בשבילך. אני מפקד את הבסיס. הבנת אותי? חייל? כן. כן, מה? כן, מה? כן, המפקדת. אז תגיד. מה? תגיד, כן, המפקדת. כן, המפקדת! יפה מאוד. שוחרר. לבריאות! אלרגיה היא מצב של רגישות חולנית אצל אנשים מסוימים לגבי חומרים שונים, אשר אין להם כל השפעה מזיקה על אנשים אחרים. להפך. יש הרבה אלרגיות. שתל חתולים, עקיצות דבורים, בוטנים, אגוזים, ביצים. דוקטור דואניה, שוב חטפתי את הכאב ראש הזה. אתה רוצה גימלים? אם אפשר. תשכח מזה. האלרגיה היא תקלה במערכת. אני חושב שיש לי חום. אקמול. 3 פעמים ביום לפני האוכל. האלרגיה היא תופעה שלילית. אני רואה שחור לפני העיניים. גם אני כרגע רואה שחור לפני העיניים. תלך מפה יחזקאל, אני מדבר עם הקהל. לפעמים ייתכן מצב בו אדם מסוים יפתח אלרגיה כלפי חומר או אובייקט שאדם שני זקוק לו. זקוק לו ממש כמו אוויר לנשימה, דוקטור. תוך 10 שניות נגעתם בקיר, טוסו! תוך 10 שניות בקיר השני! שימו מסביב לדגל! טוב! שרייר מוסרת ששוב נעלמו מכתבי אהבה. אז יש לנו כאן חולה רוח. פעם ראשונה אני חשבתי, אולי הלכו לאיבוד המכתבים האלה. פעם שנייה אני חשבתי, אולי זאת הפעם האחרונה. אבל עכשיו אני רואה, כאן יש חולה רוח. מי זה? מי מסלק מכתבי אהבה מתחת לכריות של החברים שלו? לא מודה? אני מציע לחולה רוח, בן חולה רוח, שלא מקבל מכתבי אהבה בעצמו, אז הוא גונב לחברים שלו כדי שגם להם לא יהיה. אני מציע לו לצאת צעד אחד קדימה, להחזיר את המכתבים ולבקש סליחה! לא יוצא, סע. חולה רוח הוא לא רק חולה רוח, הוא גם לא מודה! תוך 15 שניות כולכם מוכנים ליד המיטות שלכם לחיפוש, קדימה זוזו! ביי! כן המפקדת! האקדח שלי נעלם! מה זאת אומרת נעלם? נעלם זה נעלם. מה זאת אומרת נעלם? הוא היה במגירה, יצאתי, חזרתי, עכשיו הוא לא במגירה. אבל מי היה יכול לקחת מה זה אותו? נעלם? מי היה יכול לקחת אותו? איפה הגנב עם המכתבים? נעלם. מה זאת אומרת נעלם? נעלם זה נעלם, מה זאת אומרת נעלם? תמצאו אותו! כן המפקדת! מפקדים, דבר! לנוימן יש בלון בקיטבג. מה זה? לנוימן יש בלון בקיטבג. נו ו... הוא גם ישן איתו. מה זה? וכשנכנסים לאוהל הוא לא עוזב אותו מהידיים. תביא אותו לכאן. המפקדת, נפצעתי קודם במסדר. אפשר אפטר? תביא אותו לכאן! מה חדש? לנוימן יש בלון בקיטבג. מה זה? הוא גם ישן איתו. יחזקאל דיווח לנו. אז אולי זה הוא גנב המכתבים. איזה אולי? תהיה פסיכולוג, נחמיאס. בן אדם שמסתובב עם בלון בקיטבג זה בן אדם עם סיבוב. אתם נחמדים אליו, בתור טקטיקה אני אומרת לכם. אז מה? כל המומה כאן! אין לכם איזה דרמת גנבת מכתבים לפתור? אני צריכה לקרוא לרמטכ"ל? בתיה, אנחנו חושבים שנוימן הוא גנב המכתבים. יש לו בלון בקיטבג. מה זאת אומרת בלון בקיטבג? בתיה, את הקב"נית. בלון בקיטבג?
חזקאל אמר שאתם קוראים לי. מה? בסדר? איך אתה מרגיש אצלנו? בסדר. איך נעים? בסדר. מה חבר'ה? בסדר. הביתה? כן. אתה מתגעגע הביתה. יש לך חברה? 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 לא. אז אין לך חברה. אז בגלל זה אתה גולם מכתבי אהבה של חברים שלך שלהם יש חברה? מה? לא שמעת אותי? למה אתה גולם מכתבי אהבה של חברים שלך? אני לא גנבתי כלום. מה זה מהר להאשים אותו? זה לא רציונלי ונובע מהתת מודע. אני מקבלת כמה דברים מהבית. כלי רחצה, תחתונים. מה עוד? זהו. מה, לא הבאת עוד משהו? אני לא זוכר. קצת משחקים או משהו? לא. דברים עגולים? שפים? לא הבאת בלון? חולה רוח? איפה אתה חושב שאתה נמצא? בהגנון? יא משוגע! חולה רוח! אינפנטיל! הומו! טוס להביא את הבלון! 30 שניות היית פה, זוז! המפקדת קפה? שקט שוער! חבל, כי העצבים עכשיו אומרים לה, והקפה רק דבר. מצאנו את המכתבים! איפה? מתחת למזרון של נחמה. ואיפה נחמה? נעלמה. אז לך תמצא אותה. המפקדת, סבא שלי נפטר. אני יכול לקבל אפטר? טוס להביא את נחמה! עכשיו נוימן, אתה תיקח סיכה ותפוצץ את הדבר המטופש הזה, שמעת אותי? לא. מה זה? אמרתי לא. אתה תפוצץ את הבלון הזה. שמעת אותי נוימן? מה אתה אומר לא? הבלון לא מפריע לי. הבלון לא מפריע לכם. מה זה לא מפריע לי? חייל עם בלון, נוימן? אין חייל עם בלון. שלא יהיה. למה שלא יהיה? ראית איפה שהוא ראה שלחייל צריך להיות בלון? ראית איפה שהוא ראה שלא? נוימן, על מה אתה מדבר? אתה לא יודע על מה אתה מדבר. אם תהיה חס וחלילה מלחמה, מה תעשה? תשחק עם הבלון? הבלון לא כבד. מה אתה אומר לא כבד? מה זה עניין שלא כבד? אז עניין של מה? עומד לי עם בלון ושואל אותי עניין של מה? עניין של מה? אמרתי לי ללכת שמאל ימין, הלכתי שמאל ימין. אמרתי לי לרוץ, רצתי. אמרתי לי לקפוץ, קפצתי. לצרוח, צרחתי. וכל הזמן הזה, עם הבלון, בקיטבג, לא הפריע לי, לא הפריע לכם. כל מה שאמרתם לי עשיתי. בעצם לא אמרתם, נבחתם. כמעט שכחתי מאיפה אני בא ולאן אני הולך. אף פעם לא רציתם לדעת מה אני רוצה או חושב. נבחתם. ועכשיו אתם רוצים לקחת ממני את הבלון שלי? ואני אומר לכם שאף פעם, לעולם, אני לא אתן לכם לגעת בו. נמשיך לשוחח על זה אחר כך. נוימן, עדיין עם הבלון. תחזיק חזק, ואל תעזור. כן, הייתי. מה זה צריך להיות? לבריאות! שקט שוער! תתקשרי לרופא! כן, המפקדת. שלום דוקטור דואניאס. אז מה קורה? אני מתעטשת? התעטשות היא התפרצות רוח חזקה מהאף, הסוחפת איתה רסיסי ריר. תתקשי רגע. אני לא מתעטשת לפי הזמנה. העיטוש נגרם בדרך כלל בגלל סתימה מתמשכת בחלל האף. שני. זאת אלרגיה. אז מה עושים?
במקרה יש לי פה טיפות אף בשבילך. 3 פעמים ביום. אבל דוקטור, אומרים שזה מאוד לא בריא. זה מייבש את הרירית. שרייר! קפה חזק! שרייר! את יכולה להכניס לי את זה לאף? הטיפות! תקראי לרופא! כבר הייתי במלחמות! אבל מעולם! מעולם לא הייתי תחת הפגזה כזאת! אז מה קורה? לי לא מצליחה להכניס את הטיפות! טיפות. אחת, 22, 23, וזה בא. וזו ההתעקשות האחרונה, כמדומני. הדוקטור! מפקדת? מה קורה לך, מפקדת? אולי תשיג קצת מהקפה? זה כבר לא אקטואלי, סיגה. מה קורה לדוקטור? מה קורה לה? שום פאניקה, שרייר, תקראי לחיילים. הצילו! הצילו! אלרגיה קלה, זה יעבור. זו תופעה ידועה. כשמתעטשים. אני חושב שאני יודע למה המפקדת מתעטשת. אתה יודע למה המפקד מתעטשת? למה אני מדבר איתו? ממתי רופאים? מדברים עם בני אדם. אני חושב שהמפקדת אלרגית לבלון שלי. אלרגיה לבלון? אין דבר כזה. יש הרבה אלרגיה. המפקדת! המפקדת! מה זה? אני חולמת? ראיתי מלאך, אף בשמיים. אני רואה מלאך על האדמה. מי אתה? נוימן, ואת? אני הפקידה החדשה של המפקדת. איפה היא? היא עברה פה לפני רגע. אני אוהב אותה. אני יכול לנשק אותה? איפה היא עברה לפני רגע? בשמיים. אתה צוחק. מחייכת. רואים כמה שאת יפה. מה היא עושה בשמיים? היא יפה. מה? זאת היא? זאת הייתה המפקדת? כן. כמה יפה. מתי היא נוחתת? זה התקף אלרגי. את כל כך יפה ונחמדה. אני מוכן לעשות הכל בשבילך. באמת? אז תורידי את המפקדת מהשמיים. דווקא זה? אני חושב שבגללי היא עלתה. בכל אופן, אני צריכה ללכת להודיע למישהו שהגעתי.
הם אדירים. גם שהחיים יפים. המפקדת עפה בשמיים. ואהובתי הולכת על האדמה. נוימן! זאת נחמה. היא עלתה על הגג. היא עומדת להתאבד, בוא! נחמה, אני מזהיר אותך, את מסתבכת. קודם כל גנבת את מכתבי אבא, אחרי זה גנבת את האקדח של המפקדת, עכשיו את מנסה להרוג את עצמך. כמו סרט טורקי. לא התעטש. משתגעת מהלחץ. נחמה, תרדי מהגג ונדבר. זה אני, בת הקב"ני. את שומעת אותי? בואי לא נאבד את העשתונות. תפסנו אותה גונבת מכתבי אהבה של חיילים. בוודאי. הייתה כל כך בודדה. אף אחד לא כתב לה. זו תופעה ידועה מאוד. היא לא מסוגלת לעמוד מה שעשתה. היה לי ברור לגמרי שזה יקרה. נחמה, זו בת של הקב"ני, תעני לי בבקשה. זה אקדח. נחמיה, אח שלי מגיע מחוץ לארץ, ואין מי שיקח אותו מהשבועה. דבר עם המפקדת. מה זה? מה את עושה עם האקדח הזה? מה? את רוצה להגיד? אל תזוז! קודם אני. כמה טוב שאת בוכה. כולם רוצים לבכות. ואת בוכה. ושתדעי לך שגם כולם רוצים לקבל מכתבי אהבה. אפילו נחמיאס. מה הוא לא היה עושה בשביל איזה מכתב אהבה? כשעלית לגג עם האקדח הזה, אני כל כך פחדתי. אני ראיתי את הגוף שלך איננו, והרגשתי כאילו זה אני. נחמה, תרדי מהגג ונדבר על זה. המפקדת! המפקדת! לא של אמא שלי! היא נפגעה בתאונה עם בבית חולים! ואבא שלי! הוא צריך לעבור ניתוח! המפקדת! גיסתי תקועה בצפון! ויש לה אלצהיימר! היא לא זוכרת איך ללכת! וגם נראה לי שיש לה צירים! הנה דוקטור דואניס, בוא נוציא ממנו גימלים. אתה יודע מה קורה לי? צומחים לי שדיים, תראה! דוקטור דואניס, יש לי כבר חורף. זה דוקטור דואניס. מה איתו? הוא כבר לא אותו רופא, הוא כבר לא אותו דואניס. אלא? אחות. דברים מוזרים מאוד קורים במחנה שלנו, נחמיאס. דברים משונים מאוד. איפה נשמע כזה דבר שמפקדת תעזוב את המשרד שלה כל כך הרבה זמן ותתעופף מעל מחנה כמו איזה הטלפית התש? אפילו מכשיר קשר לא לקחה איתה. מה נגיד הרמטכ"ל שמתקשר? הלו, הרמטכ"ל. כן, המפקד מתקן את עננים? אז זה מה שאני חושבת. הכל התחיל מאז שנוימן הזה הגיע לכאן עם בלון שלו. וכמו שכל הרמה מתחילה בשלשול, ככה המחנה הנדירה הזאת מתחילה בהתעטשות. מה אתה אומר? לבריאות. נכון, אתה התעטשת. שוב! אולי זה סתם? כנראה שזה לא סתם. אולי תסתיים משהו? תשמע, אני מציעה שתירגע, ואם יקרה לך משהו כדור דניאס, תהיה חברות טובות.
מדירים. מי את? בוא, תיכנס מהר לפני שאחד החיילים יראה אותך. אני מקווה שיש לו חיסון! אני עוקף אחרייך כבר שעה. ואני אחרי המפקדת. מה? רואים אותה בחושך? כשהירח יוצא מהעננים, אני רואה אותה מנצנצת. המפקדת מנצנצת? מי היה מאמין? ואני עדיין אוהב אותה. ספר לי עליה. איך היא התחילה לעוף? זה היה בגלל הבלון שלי. היא בכלל התחילה להתעטש. שרייר חשבה שהיא מצוננת. אבל זה היה בגלל הבלון שלי. תן לי את הבלון. אני לא יכול. כולם חושבים שאתה משוגע. מה? בגלל הבלון? כן. תן לי אותו. אני לא יכול. ואת חושבת שאני משוגע? אני אתן לך לנשק אותי אם תיתן לי את הבלון. אני לא יכול לתת לך את הבלון. אתה יכול. בשבילי. השמש זורחת, הפרחים מצייצים והציפורים פורחים, ואני בוקעת לי לעוד בוקר נפלא. ישנתי מצוין, בלי כדור.
היחידה החדשה של המפקדת? הבלון שלי, בבטן שלה. אני לא יודע. הייתי מאוהב בה, והיא נעלמה. אני מוכרח את הבלון שלי. הבלון שלי. איפה הבלון שלי? איפה הנדנדה? איפה ארגז החול? יש לי שערות על הפנים? ממתי יש לי שערות על הפנים? ילד, סליחה. אין לי מה לחפש פה יותר. אתה רוצה להרוג את עצמך? לכי מכאן! טיפשה! היית צריכה להרוג את עצמך באותו יום, על הגג! תקשיבי, נוימן, אני זוכרת את הרגע הזה. הוא יעבור, תספור עד 10 והוא יעבור. פתאום הכל חוזר, תאמין לי, לפחות תספור עד 10. טיפשה קטנה! עושה לי תרגילים בחשבון? אם הייתי יודע שתבלבלי לי את המוח, הייתי יורה בך בעצמי! תתבגרי! תתבגר זה לעצמי לפתח לראש! תתבגר! זה להבין שחלום! זה סוס מת! אין חלום אחד! חלום מת וחלום נולד! לא אכפת לי מאף אחד! אפילו את עצמי אני כבר לא זוכר! כן, תספור עד 10! לפחות תספור עד 10! 1 2 3 4 5 6 7 8 9